טוב, אנחנו ראינו בפעם שעברה שני דברים. דבר אחד שהרב קוק כתב, שהשבת, זה בעצם מספיק לזכור את זה, כדי שאפשר יהיה לשחזר את הטענה שלו, הוא כתב את זה כמבוא הגותי, אבל המבוא הגותי הזה הוא מאוד מאוד חשוב, הוא כתב שהשמיטה היא כמו השבת של הכלל. זאת אומרת, יש שבת של הפרט ויש שבת של הכלל, והשמיטה היא שבת של הכלל. אז למה לא צריך לשבות גם מהייטק או מעבודה במטלטלים, כן, כשהכלל, לכאורה, אם הכלל שובת כמה פרט צריך לשבות. זאת שאלה שהוא לא מדבר, לא נותן את זה. יש לו דברים שלא דיברנו עליהם, אבל הרעיון היסודי שבת הארץ היא דבר חיוני בסיסי בחיים של עם ישראל בארץ ישראל. זה לא מצווה שאתה אומר שאפשר לקיים או לא לקיים, זה כמו שכתוב שיש גלות בעוון שמיטה, זה תנאי של החיים של עם ישראל בארץ ישראל. ואז אמרנו שבהקדמה, כשהוא אומר שזה דרבנן, ששמיטה היא דרבנן, אז זה מראה שאין שמיטה מהותית. זאת אומרת, אז צריך להבין מה זה שמיטה דרבנן. ואז דיברנו קצת על ההבדלים שבין דברים שאסורים מדרבנן לדברים שאסורים מן התורה. בגדול, שהדברים, אני חושב שהזכרנו את הנתיבות ברשת המדלת, ואת השח ואת הנתיבות, את אומר, שמחה בתחילת גירושין, דיברנו על זה, הזכרנו את זה. לא הייתי שבוע שבע. מה? שמחה דיברנו, שלמדנו קידושין. על כל פנים, הרעיון הוא ידוע, שזה הדעה שמקובלת ככה, נניח מהנתיבות והלאה פחות או יותר, דרך כזאת או בדרך אחרת, שאיסור דרבנן הוא, בישיבות בימינו אומרים את זה, הוא לא איסור חפץ, הוא יכול להיות רק איסור גברא. זאת אומרת שאיסור דרבנן נובע מהחובה שיש לנו לשמוע דברי חכמים. הוא לא, רבנן לא יכולים לשנות את המצב של הדבר בעצמו. אז ממילא, ברגע שמתחילים עם זה, ממש נפל פיתה בברה. זאת אומרת, כל הרעיון הוא שהשמיטה היא מאוד חשובה לעם ישראל, והיא חיונית לעם ישראל, ובלעדיה אי אפשר לחיות. זה נשאר. הדבר הזה לא בטל, זה חשוב. אבל השמיטה דרבנן, מה פירוש הדבר הזה שהשמיטה דרבנן? אז יש פה, אני צריך שוב פעם, אני רואה שיש להתחמק מזה, הרעיון הסמיוטי של המצוות. זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. יש פרטי מצוות. כן, בתורה יש פרטי מצוות. פרטי המצוות אמרנו שזה רעיון סמיוטי, זה קוד שנועד להביא אותי לאיזושהי מטרה. עכשיו, מה שחיוני זה לא פרטי המצוות, אלא המטרה. הפרטי המצוות בעצמם זה כמו המספרים על מנעול. זה הדברים, אני צריך לפתוח את הדלת, וזה הדבר החשוב. זה בעצם מה שהרמב״ם כותב, בבורא נבוכים כמה וכמה פעמים. אז הרעיונות האלה שזה צריך להביא אותי לאיזשהו מצב, מבצבץ גם במצוות בעצמם. למשל, כשהדוגמה שדיברנו עליה לפני השיעור, על הרעיון של קניין, אמרנו שאנחנו לא נופלים על מלכודת של קין והבל, ואנחנו אומרים שקניין זה אחריות ולא דבר בלעדי, אז זה המטרה הסופית. אבל איפה זה מבצבץ בדיני הקניין בעצמם? למשל, בדין זה נהנה וזה לא חסר. אז שם הדבר הזה מבצבץ בעולה. זה גם מבצבץ בדיני שמיטה. כלומר, מדוע בעצם נבחר העניין של הפקר? מדוע? כאילו, התורה כל כך רוצה את העניין של הפקר, ואפילו מה שהמבית כותב, שזה הפקת הדמלכה, זאת אומרת, זה לא שמצווה עליך להפקיר, הקדוש ברוך הוא יפקיר את הכל. למה? כיוון ש... הרעיון הוא שכשיש לך קניין, אז אתה צריך להבין שזה לא בלעדי. זה הרעיון הבסיס. כן, הרעיון הקנייני הוא לא בלעדי, אז לכן כל מיני דברים, יש פאה שאתה צריך לתת לכל העניים להיכנס,
ושביעית שאתה צריך להשאיר פתוח ולתת לכולם להיכנס. עכשיו, השאלה, הנקודה היא מה קורה, אי אפשר לקפוץ למטרה בלי לעבור את, את, את פרטי המצוות. והרב קוק כותב את זה בחזון הצמחונות. זאת אומרת, אי אפשר לקפוץ אל הצמחונות לפי דעתו, אלא צריך לעבור את פרטי המצוות בשביל להבין את הבעייתיות שיש באכילת בשר של בהמות. עכשיו, הנקודה היסודית בדיון הזה היא שמה קורה עם דבר דרבנן? ואת מצווה דאורייתא כאילו בטלה, ויש לי דין דרבנן. אז כשאני אומר שדין דרבנן הוא לא דין בחפץ, אלא דין בגברה, לאן מוליך אותי דין דרבנן? כן, רבנן יש להם יכולת לעשות מצוות. לאן זה מוליך אותי? האם הרעיון שזה יוליך אותי לאותו עניין? זאת אומרת, מבחינת פרטי המצוות באופן פורמלי, אז שמיטה בזמן הזה לא קיימת. אבל חכמים אמרו, בכל אופן, צריך להוליך אותי לאיזשהו כיוון. אז מה אמרו חכמים? אנחנו נוליך אותך באמצעות דין דרבנן. או שיש פה משהו אחר לגמרי, הדין דרבנן בא להגן רק על המצוות, לא ישכחו אותם. כאשר נגיע לקיים את השמיטה דאורייתא, לא נדע איך. אז יש דינים דרבנן שאומרים לנו איך לקיים את השמיטה, או בכלל שנדע שיש דבר כזה שנקרא שמיטה. מה השאלה כאן? השאלה היא כזאת. אם אני אומר שהשמיטה היא דבר שפשוט יישכח, אם לא יהיה, אם רבנן לא יאמרו שיש שמיטה דרבנן, אז יכול להיות שיש משהו אחר, וזה הרב קוקי יכול לעשות את עצמו עבודה קלה, ולומר שזה שאני מוכר את הקרקעות, זה בעצמו הזכר למצוות שמיטה. ישאלו, ישאלך בנך מחר למור, מה פתאום מוכרים את הקרקעות אחת לשבע שנים? אז אבא שלה יגיד, הייתה שמיטה. הייתה שמיטה, אז הבן יודע שיש דבר כזה של שמיטה, ושאסור לעבוד בקרקע, אלא אם כן אתה מוכר את הקרקע, וכששמיטה תחזור לתוקפה, אז ידע על מה מדובר. אז אם כן, מחירת הקרקע משתלבת עם העניין של שמיטה דרבנן. אבל אם הדין דרבנן, אתה להגיד את זה גם בפרוזמור. אותו דבר בפרוזמור. אבל אם שמיטה דרבנן, אם רבנן רוצים להוליך אותי לאיזשהו מקום, אז זה לא עובד. אני צריך לנוח. אני לא אעבוד את הקרקע, אני צריך לנוח מעבודת הקרקע, כדי להגיע לרעיון הנכון של הבעלות של הקדוש ברוך הוא על האדמה, כדי להגיע לרעיון הנכון של היכולת שלי, שאנשים ייכנסו לקרקע שלי ויוכלו מן הקרקע, והבהמות ייכנסו ויוכלו ממה שאם בזה הפירוש, ולבהמתך ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול, אם צריך לתת לבהמות, או זה חובת ביאור, זה דיון במבית שנעסוק בו, זה לא עובד על ידי מחירת הקרקע. זה לא קיים, אני לא סוגרת, אני לא נועל את הקרקע, אני לא, סליחה, לא מפקיר את הקרקע שלי, אני לא נח, אני לא מסתלק מן הבעלות, אני לא אומר שהקרקע היא שלי לגמרי, כי ירשתי אותה מאבותיי שירשו את זה מיהושע בן נון, ולמרות זה אני יכול להפקיר את הקרקע. אז בלי לעשות את זה, זה פשוט לא קיים. אז לכן הרב באמת לא כותב את הדבר הפשוט, שברגע שאני מוכר את הקרקע, קיימתי את הזכר שעומד רבנן. בעצם אחר, יש שאומרים את זה, הרב זבין מביא את זה. שהיו כאלה שאמרו שבאמת בעצם המחירה, אז אני מקיים את הכוונה של חכמים לעשות זכר לשמית. הרב יחלק ויאמר, יש הבדל בין זכר לשמית לשמית דרבנן, ושביעית דרבנן הוא יסביר משהו אחר. איך? אם שביעית דרבנן, מדוע אני יכול למכור את הקרקע,
יסביר את זה בצורה אחרת. לפי השיטה הזאת יש כאילו מצווה לעשות יותר מכירה, יותר מכירה. ולא מה לעומת. בתור זכר כאילו. אם אני חושב שהיותר מכירה מייצר לי זכר לשביעי, אז זה הדרך הכי אידיאלית לייצר את הזכר. לא, הדרך היותר טובה היא לקיים שליטה. דרבנן. כן, לעשות, לעשות, לא לעבוד בקרקע. אפשר אפילו להגיד שיש לכל יהודי צריך למכור את הגינה שלו לגוי כדי לייצר זכר לשביעי. או לא לעבוד בגינה. כן. נגיד פוסבו לאדם שחושב שאין לו חובות. כן. האם יש עניין לעשות את זה? אני חושב שיש שתופסים שכן, יש עניין לעשות פוסבו גם אם אתה לא חושב שיש כזשהו חוב. כן, זה דבר מה זה אני חושב. זה דבר מעניין. האם יש עניין לעשות פוסבו ככה? ערב ראש השנה של שמינית, יש אנשים שאחרי התרת נדרים, יש טקס פוסבו. על כל פעם נראה מה שהרב כותב, אבל לפני כן צריכים לבסס את העניין של שמיטה שביעית בזמן הזה ברבנן, ולבנות את זה, זה לא פשוט, ולהבין מה המשמעות של זה מבחינה הלכתית מדרבנן, ואז להבין מה דינים דרבנן במקרה של אינטרסים מתנגדים. מה זה אינטרסים מתנגדים? אני אסביר לכם את הדבר לפי האופן שאני פירשתי אותו, וזה לפי דעתי גם משהו בתמצית של שבת הארץ. דיברנו על זה כבר המון פעמים. מסכת ביצה, כאשר כתוב שלא מטפחים ולא מרקדים שמה יתקן כלי שיר, אז אומר תוספות בימינו שהכלי השיר הם מקצועיים, אז אין לחוש שהם יתקן כלי שיר. והריטב"א טוען כנגד זה שבדינים בכל האיסורים, כל דבר שבמניין צריך מניין אחר להתירו, אז גם אם בטל טעם האיסור, האיסור עצמו לא בטל. והרעיון של הרעיון של התוספות הוא קצת תמוע. אותו דבר יש לגבי שאישה, אם מותר, כתוב, על פי דין הגמרא, אסור לה לענוד תכשיטים בחצר, שמא תוציא לרשות הרבים, והתוספות אומר שבימינו נהגו לעטות תכשיטים בחצר, או מכיוון שאין לנו רשות הרבים, או מכיוון שכל הנשים שלנו חשובות, או בגלל שלא ישמעו בקולנו בכל מקרה. ואמרנו שהרעיון הוא שגזירות דרבנן יכולות להזיק. אם אתה יודע שהגזירה דרבנן באמת מונעת מאיתנו לעבור על איסור תורה, זה הסמכות שיש לחכמים לגזור גזירות כדי שלא נעבור על איסור תורה. אבל אם אתה אומר שהגזירות נשארות גם בלי הטעם, כשסיבת האיסור בטלה והאיסור נשאר, זה בהחלט יכול להיות, בסדר, האיסור נשאר, זה עדיין נושא זהירות, או עם ישראל נשאר במנהג שלו, בדרך שלו, אבל אם זה, יש איזה מסר הפוך, אז רבנן לא עושים סייג לתורה, אלא מקלקלים את התורה, וזה דבר שלא ייתכן, אז דין דרבנן מושעה, כלומר הוא לא בטל, הוא לא בטל כי לא היה בדין שביטל אותו, אבל הוא מושעה עד שהמציאות תחזור, ואם המציאות תחזור, אז הדין ברבנן יחזור לקדמותו. אם אתה אומר ששבת, אסור לרקוד בשבת, מכיוון שיש שמה תתקן כלי שיר, ואנשים רגילים לתקן כלי שיר, אז יודעים, וואו, איזה זהירות בשבת, עניין מלכת בונה כל כך חשובה, שגם בניין בכלים, לא רוצים שנתקן כלי שיר, ולכן אסור גם לרקוד. זה ברור, זה חיזוק של שבת. אבל אם אף אחד לא עושה כלי שיר, אז אם למה צריך לרקוד? כי בשבת צריכות עצובים. אז זה הדבר שלא יכול להיות. זה הנקודה שדיברנו. אותו דבר יגיד הרב קוק. הרב קוק יגיד שכל העניין של שביעית בכלל בא לחזק את אחיזתנו בארץ. ואם שביעית תקלקל את אחיזתנו בארץ, אז זה דין דרבנן שמזיק למטרה. וזה הדבר. וזה המון הנחות
שצריך לברר אותם. ועכשיו צריך לברר מה הנקודה ששביעית היא מדרבנן. זה בעצם נראה לכאורה מאוד פשוט. כל מה שהיה מדאורייתא נשאר מדרבנן. זה הדבר. אבל זה לא נכון. פשטם של דברי הסוגיה במועד קטן דף ב' עמוד ב', מורה שיש לכם את זה במבוא. זה בעמוד 79, בהוצאת תורת הרבה. פשטם של דברי הסוגיה במועד קטן מורה, שהדברי רבי שאומר בשתי שמיטות הכתוב מדבר, אחת שמיטת קרקע ואחת שמיטת כספים, בזמן שאתה משמט קרקע אתה משמט כספים, ובזמן שאתה משמט קרקע אי אתה משמט כספים, אין על זה שום מחלוק. שכוונתו בזמן שאמר אין אתה משמט כספים, אז זה לא מדובר רק על שמיטת כספים שהיא מדרבנן, אלא מדובר על כל דיני שמיטה שאחד מהם זה דין שמיטת כספים. היינו שאין נוהג אז דין שמיטה שבה יש השמטת כספים, שזהו מבדיל את השמיטה מן היובל, מה שביובל אין השמטת כספים נוהגת, והשביעית משמטת כספים. וכן פסק הרמב״ם יתרה שביעית על היובל, שהשביעית משמט את הכספים ולא יובל. ומקור הדברים הוא בתורת כהנים, שאין יובל משמט כספים וכן הוא בספרי. אז אם כן, מה זה שמיטת קרקע? יובל. יובל. זה שמיטת קרקע. מה זה שמיטת קרקע? זה משהו אחר לגמרי משמיטה. זאת אומרת, שמיטה זה לעזוב. אז מתי אתה עוזב את הקרקעות שלך? ביובל. מה פרושת? אתה לא עוזב את הקרקעות שירשת. אתה עוזב את הקרקעות שקנית. זה שמיטת קרקע. שמיטת כספים היא שמיטה. למה היא נקראת שמיטת כספים? כי היא השמיטה שהיא לא יובל. אז בזמן שאתה משמט קרקע, אתה משמט כספים. יש הרבה ביטויים כאלה בלשון חכמים. כרגע אני לא מצליח להיזכר את זה, אבל זה מאוד נפוץ. שמציינים דבר על פי השם, על פי דין מסוים שנוהג. אז לשמיטה כולה אני קורא שמיטת כספים. ואז אני אומר בזמן שאתה יובל או נוהג, אז אין דין של שמיטת הקרקע. שמיטה, אין דין של שמיטת כספים. לא בכספים, אלא בכלל בשמיטה. אמנם, מדברי הירושלמי בראש השנה, שאמר שם רבי יוחנן, זה אלה דברי רבי יהודה ורבי יוסף. אבל דברי חכמים, קידוש בית דין ותקיעת שופר, בשמט כספים משמיטים. משמע בפשיטות סבר ששמיטת כספים נוהגת גם ביובל. שלא כהברייתות שבתורת כהנים ובספרי. ונדחקו הרבה המבארים בביאור דברי הירושלמי. לפי זה, אם אני אומר שביובל יש שמיטת כספים, אז דברי רבי לא מובנים. בזמן שאתה משמט קרקע אתה משמט כספים. אתה לא משמט קרקע, אתה לא משמט כספים, אז מה זה אומר? אפשר להבין את זה שאם היובל לא נוהג בקרקעות, אז גם לא נוהג בכספים. זה רק דין ביובל. זה רק דין ביובל, כן, אז זה לא אומר לגבי שמיטה, כן, לא אומר לגבי שמיטה כלום, בסדר. אבל הוא אומר, ונדחקו הרבה המבארים בביאור והירושלמי בזה, ומה שאמר אחר כך, ניחא קידוש בדין ותקיעת שופר, משמט כספים לא בואי סוף הם משמיטים, הרי זה לא הולך ביחד, הרי הקידוש ותקיעת שופר ושמיטת כספים לא הולכים ביחד, שמיטת כספים זה בסוף השנה, וקידוש ותקיעת שופר בהתחלה, מפני שההלכה, הוא אומר, היא פשוטה וקבועה, שהיובל חלוק בזה מהשמיטה, שהיובל הוא משמש בתחילתו, והשמיטה משמטת, אלא בסופה. כלומר, זה ששמיטת כספים היא בסוף השנה, זה דין שהוא קיים רק בשמיטה, לא ביובל. אז מה פתאום באמת ביובל? אם הייתה שמיטת כספים ביובל, מתי זה היה נוהג? בהתחלה. כמו ששחרור הקרקעות הוא בהתחלה. על פי המבואר בערכי, נמצאת, אתה אומר, אחד יובל ואחד שמיט משמטים, אלא שהיובל בתחילתו והשמיטה בסופה. הופסקה הרמה בפשיטות בהלכות שמיטה ויובל. ויש שביקשו לשבש את דברי ירושלים, לשנות ירושלים בזה ולהגיעו.
אבל נראה לפרש פשוט הסוגיה בירושלמי בזה, שאף על פי שבזה חלוקים שמיטה ויובל בזמן ההשמטה, שבשמיטה הוא בסופה או ביובל בתחילתה, מכל מקום, מקשהו בפשיטות, מה קרה פה? פה ברחו 5 עמודים מהצילום. לא, לא ברחו, אלא הם שיבשו את זה שנייה. כל מקום מקשה, הנה, מה זה? מכל מקום מקשה ובפשיטות, יש לי אומן. עשר לי פה עמוד. אתה עשר שלי? לא, לא, זהו. מכל מקום מקשה בפשיטות על שמיטת כספים, שהיא נוהגת גם ביובל לדעת הסוגיה שם, ולא בסוף הם משמטים. אז אומר רב קוק דבר פשוט. מה שהיובל משמט בתחילתו, מה זה? השמיטה של יובל. מהי השמיטה של יובל? שהעבדים חוזרים לבעלי, העבדים משתחררים והקרקעות חוזרות לבעליהם. זה שמיטת היובל והיא בתחילתה. שמיטת הכספים היא לא דין של יובל. היא לא נובעת מהיובל. ממה נובעת שמיטת כספים? משביעית. אז היה צריך לנהוג בה כדין שביעית. זה דומה לשאלה שדון מינה ומינה, דון מינה ואוקי באטרה. אם אני אומר שדון מינה ומינה, אז מה פירוש הדבר? אני לוקח את דין שמיטת הכספים שהוא בסוף השביעית, אני מעביר אותו ליובל ושם אותו ביובל, כמו בשביעית. אז הוא אומר, משום שעיקר שמיטת כספים בשביעית כתיב, ולא ביובל. וסברה הסוגיה, שם שבזה נדמה יובל לשמיטה. על כן אי אפשר להיות באופן אחר בשמיטה, ואינו משמט ביובל לשמט כספים אלא בסופה. זה כל כך פשוט. האמת היא שדבר הזה ממש פשוט לגמרי. ששמיטת היובל היא לא שמיטת כספים של יובל, אלא היא שמיטת הקרקע של יובל. כן נראה לפרש, פשוט לבאר דבר הירושלמי, ואז הירושלמי חולק על מה שאמור ששמיטת כספים היא שביעית. כי יש שמיטת כספים גם ביובל. אני רוצה לדבר על הדבר הזה, על הרעיון, כי זה ממש חשוב לענייני. לפי דעתי, השאלה היא, מהו מושג השמיטה? האם מושג השמיטה העקרוני הוא שבת הארץ? זאת אומרת, כמו שהרב קוק כתב, יש שבת לאדם הפרטי, וזה שבת בראשית, ויש שבת הארץ שהקרקע צריכה, שהחברה צריכה לשבות, ואז בבית השאלה מה הייטק לא שובת, ויש רעיון אחר לגמרי, שהוא דין, כמו שהסברתי, בדיני הקניין. זאת אומרת, אנחנו קיבלנו את הקרקע בארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא שותף שלנו, קיבלנו את הקרקע מהקדוש ברוך הוא בארץ ישראל, ולכן בארץ ישראל אנחנו מתדמים לקדוש ברוך הוא בקניין הקרקע. מה פה שמבטרים? שמיטה זה לעזוב. אנחנו עוזבים את הקרקע. עכשיו אני רואה שזה קשה לך, אתה רוצה את המזגן? אפשר. מה? אוקיי. זה לא קשה. איזה שם מיד הפילון? תשים את השאלת חושים לצלם. תודה.
אז הרעיון של שמיטה הוא עזיבה. הרעיון של שמיטת כספים, אז הוא חלק מזה. זאת אומרת, שמיטת הקרקע ושמיטת הכספים זה אותו הרעיון. זה הרעיון של הקניין. אתה אומר, אף על פי שזה שלי, אני עוזב. עכשיו, אחד מה מצבוצים של זה שמשהו שלי, הוא לא לגמרי שלי, הוא בחוב. כתוב שאדם עושה דין לעצמו בכל דבר, בשולחן ערוך כתוב בסימן ד', שאדם יכול לעשות דין לעצמו בכל דבר, חוץ מאשר בדבר אחד, בחוב. מדוע אדם לא יכול לגבות חוב בעצמו? אינו רשאי למשכנות, זה גם כתוב בגמרא, מה הסיבה? בחוץ תעמוד, ואיש אשר תנושה בו יוציא אליך את האבות החוצה. מה אומר הדין שאדם עושה דין לעצמו? לפחות לפי הדבר המקביל של השולחן ערוך. אני רואה דבר שלי במקום אחר, מה אני יכול לעשות? לקחת אותו. כלומר, זה לא כמו הראש שאדם עושה דין לעצמו גם בדבר מסובך, אלא הדבר הפשוט ביותר. אני רואה דבר שלי אצלך, אני לוקח אותו. למה כסף לא יכול להיות? אז גם כסף זה כך. אבל אם זה חוב, אני לא יכול לעשות את זה. לא תבוא אל ביתו לאבות אבותו. מדוע? כי שלך זה לא שלך ממש. זאת אומרת, גם חובה, מצווה להלוות כסף, זה אומר שהכסף שלך הוא כסף לא שהוא שלך, אלא הוא נועד שתעשה איתו דברים, וגם אתה לא יכול, התורה אומרת, הגבלה לא תבוא אל ביתו לאבות אבותו. שמיטת כספים היא חלק מזה. זאת אומרת, ממש זה באותה פרשה, שמיטת כספים היא רעיון שכסף שאתה הלוות אותו, לא בטוח שתקבל אותו בחזרה. יכול להיות שלא תקבל אותו בחזרה. ולמרות שאתה יכול להיות שלא תקבל אותו בחזרה, אתה חייב להלוות. זה מה שכתוב בתורה. שפן יהיה דבר עם לבבך בלי יעל. איך אתה יכול לומר לי דבר כסף? זה כסף שלי. למה שניתן אותו למישהו אחר? התשובה, שלך זה לא ממש שלך. שלך זה לא אומר שלך ולא של מישהו אחר, שלך זה אחריות. אז אתה להפך צריך לתת את הכסף שלך לאנשים הראויים, למי שצריך אותו. והוא נמצא בידך, אז כדי שתיתן אותו. אז עכשיו, שמיטת הכספים ושמיטת הקרקע הם עניין אחד. הם רעיון שבעלות היא לא דבר שלם. אבל היובל הוא הפוך. היובל הוא לא מאמין הזה בכלל. מדוע? מכיוון שהיובל הוא חזרת הקרקעות לבעליהם, אז זה בדיוק הפוך. זאת אומרת, זה אומר שאדרבה, היובל אומר שהבעלות היא דבר מוחלט. אז גם דבר שאדם מכר אותו, וגם דבר מה שאדם נתן במתנה, וגם דבר שאדם ויתר עליו, הכל חוזר אליו. אז זה בדיוק להפך. זאת אומרת, כשאני רוצה לומר שהרמב"ם מורה נבוכים כותב שעיקר הדבר שמוטל על האדם זה להתדמות לקדוש ברוך הוא. מעניין, הוא כותב להתדמות לקדוש ברוך הוא פירושו של דבר שתהיה עצמאי. הקדוש ברוך הוא עצמאי ואף אחד לא אומר לו שום דבר, שגם אתה תהיה עצמאי. והאידאל האנושי הוא שאדם לא עושה דבר כי אומרים לו לעשות, מחייבים אותו לעשות, אלא מה שהוא רוצה לעשות. וההידמות לקדוש ברוך הוא בדברי הרב ממש עיקרון מאוד מאוד חשוב במה שאדם צריך לעשות. טוב, אז אדם מדמה לקדוש ברוך הוא, אז כמו שהדברתי, אדם קונה כמו הקדוש ברוך הוא, וכמו שהקדוש ברוך הוא קנה את העולם שקניין אחד לא למטרות רווח, אלא בעל אחריות, אז גם האדם כך. אבל יש דבר נוסף. הקדוש ברוך הוא קנה את העולם, הוא לא ויתר עליו. אז גם אתה, הקדוש ברוך הוא נתן את ארץ ישראל לעם ישראל, הם לא בא לבד אם לוותר את זה. אז לכן זה היובל. אז יש, בעניין של קניין יש פה שני צדדים, שמה שאנשים חושבים על קניין, ואז אומרים, זה לא מה שאתם חושבים. אדם חושב על קניין זה שלא, שאף אחד אחר לא יכול לגעת בזה. אדם חושב שאם יש זכות לקניין, אז יש זכות לוותר על הקניין. זה בכל מערכות המשפט, כשיש בחוקה האמריקאית זכות הקניין, אז זה גם זכות לוותר על הקניין, אני יכול למכור אותו.
אין דבר כזה בהלכה. בהלכה יש זכות קניין, יש רק קניין, גם אחרים יכולים להשתמש בקניין, אם זה לא עושה סכסוך, ואתה לא יכול להיפטר מקניין, כי יש דבר שהוא קניין מהותי, שהוא קניין שהוא לא מקרה, אלא הוא מתמיד. זה הדבר, הקניין בארץ ישראל. אז לכן זה הפוך, ממש הפוך. לכאורה לפי זה, ביובל לא היה אמור להיות את הרעיון של השמיטה. של שמיטת כספים, נכון. לא, גם של שמיטת קרקעות, במובן של לא לעבוד את השדה. בטח שיש, בוודאי שיש. כן, אבל לפי זה זה לא. אבל לא כמו שמיטה. לא, לא, יש את הרעיון, אבל לא בצורה של שמיטה. זה אומר, אתה בעלים באופן מהותי, ולא באופן שימושי. זאת אומרת, אתה בעלים, אז בעלים לכאורה זה מי שמשתמש. מה זה בעלות? בעלות זה הזכות להשתמש לו, אתה בעלים באופן פנימי יותר, בלי זכות שימוש. אבל זה דבר שבא לחזק את הבעלות, לא להקטין אותה. עכשיו, אז אם כן, למה יש באמת שמיטת כספים ביובל? זה לא שייך לרעיון של יובל בכלל. אלא מה? זה פשוט נלמד משמיטה. אם זה נלמד משמיטה, אבל זה לא מהותי ליובל. לכן הרב קוק צודק בהחלט, אין שום טעם שזה יהיה בתקיעת שופר ושילוח עבדים. זה לא חלק מהעניין של היובל. עכשיו, ושמיטת כספים, זה שאני קורא לשמיטה, שמיטת כספים, זה מאוד נכון. כלומר, זה ויתור על הקניין. אבל אין להוציא בכל זאת את סוגיית הגמרא של אוברייתא דרבי, שאמר בשתי שמיטות הכתוב מדבר, שמיטת כמה שמיטת כספים. אז אני רוצה עכשיו להסביר. אני אומר עכשיו יותר מדברי הרב קוק. זאת אומרת, מה קורה לפי הירושלמי, מה שכולם כותבים, שלפי הירושלמי זה לא נכון ששמיטת כספים היא השנה השביעית, שמיטת כספים היא ביובל. אז מה שרבי דיבר, דיבר על היובל. אבל זה לא נכון, כי ביובל שמיטת הכספים ממש לא שייכת, היא מועתקת משמיטה. עדיין, מהו הזמן שמהותית נכון לדבר על שמיטת כספים? על השביעית. ושמיטת הקרקע פירושו של דבר שאתה עוזב את הקרקע שקנית. זה הרעיון. אז לכן באמת עדיין, אפילו לפי הירושלמי, דברי רבי, בזמן שאתה משמט קרקע, אתה משמט כספים, באמת אומרים, בזמן שהיובל נוהג, שמיטה נוהגת. בזמן שהיובל לא נוהג, שמיטה לא נוהגת. וזה לא מדברים פה על שמיטת כספים בכלל כשלעצמה, כי אין עניין לשמיטת כספים לבד. זה לא מה שהרב קוק אומר. מה? זה הלכת יותר מהרב קוק. לא, לא, זה נכון, זה נכון בגמרא. הרב קוק אומר, לפי הירושלמי, אני אומר שפי דבר רבי, אין כזה דבר ששמיטה לא נוהגת. נכון, לפי הירושלמי, כן. אני טוען, נכון, אני טוען שאין שום ראייה לזה מהירושלמי. אבל אין להוציא בכל זה את סוגיית הגמרא שלנו, ברייתא דרבי, שאמר בשתי שמיטות הכתוב מדבר, אחת שמיטת קרקע ושמיטת כספים, מידי פשוטה, ששביעית בכלל נקראת בשם שמיטת כספים. אם משום ששמיטת כספים אינה נוהגת, כי אם בשביעית ולא ביובל כשאת הברייתות, או מטעם, זה מה שאני אמרתי, שעיקר שמיטת כספים בשביעית כתוב. ואף אם נאמר לדמות בזה יובל לשמיטה, הרי הוא נלמד ממנה. אפילו לשנות את מידתו ולשמט בסוף בשביעית, ושכאשר הכספים לא נאמר, אלא בשביעית. אבל זה נכון מבחינה מהותית. זאת אומרת, אם היינו מנסים לדבר מה אומר הכסף ביובל, עד רבה, ביובל אתה לא יכול לוותר על הכסף שלך גם. אבל זה לא נכון. כל מה שאתה לא יכול לוותר זה על קניין הקרקע בארץ ישראל. על כל פנים, זהו פשוט לכאורה, שכוונת הברייתא דרבי, בזמן שאתה משמט קרקע, אתה משמט כספים, שבכלל שביעית אינה נוהגת, אז מן התורה. אתם מבינים למה מתלבטים כל כך? הרי זה כתוב בגמרא. בגמרא זה כתוב לגבי פרוסבול, שפרוסבול הולך כרבי. ומי יקמידי שהתורה אמרה שצריך ששביעית תשמט, ובא הלל ותיקן ששביעית לא תשמט, אז מה עונה הגמרא? כן. שכרבי. אז יוצא ששמיטת כספים היא דרבנן, רק הלימוד הוא שכל שמיטה הוא דרבנן, כי שמיטת כספים היא לא עניין בפני עצמה. אז מה תגידו ששמיטת כספים היא גם בחוץ לארץ, ושמיטה רגילה היא רק בארץ ישראל? זה בכלל לא משנה, מכיוון הנקודה היא נקודה של
של הבנת הבעלות, אז בהחלט יש חילוק בין קרקע לבין כספים. אבל דיני השביעית מחייבים שמיטת כספים בכל העולם, ושמיטת קרקע בארץ ישראל. וזה אין לומר שכוונת הברייתא היא רק להוציא שמיטת כספים ממש, שאינה נוהגת מן התורה אלא בזמן שיובל נוהג. הקודם השביעית בעבודת הארץ נוהג האיסור גם בזמן הזה, לדעת רבי, שראה קושיית הגמרא שם מועד קטן על השביעית, בין למען דאמר משום חורש. המחלוקת רבא ורב יוסף, כן? האם מנקש ומשכמים לזרעים, האם הוא חייב משום חורש או משום זורע. כאן אני חייב לומר דבר שאולי אמרתי לכם פעם, אני חושב שהוא מאוד נכון להבין את הדבר הזה, אבל בואו נראה רק את מה שהוא אומר. אלא בשביעית בין למען דאמר משום חורש, בין למען דאמר משום זורע, חרישה או זריעה בשביעית משארי. אז איך מותר להשקות בשביעית? משקים בית השלחים, מה, איך פותחת מסכת מועד קטן? משקים בית השלחים, בין במועד, בין בשביעית. אז אומרת הגמרא, זה חרישה וזריעה, זה אסור. כלומר, זה עבודת הקרקע. עכשיו, אני רוצה להסביר מה זה עבודת הקרקע. הקרקע החקלאית היא מקום שמתאים לייעוד שלו. כן, זה הדבר. הוא מתאים לייעוד שלו, לזרוע זרעים שהם יצמחו. עכשיו, הנקודה היא שהאדמה נתקללה, והיא לא מתאימה לייעוד שלה. מה היא מתאימה לגדל? קוץ ודרדר. מדוע? כי קוץ ודרדר הם חזקים יותר. ואז הם עפים עם הרוח, והם יכולים לגדול בכל מקום. הם צריכים פחות מים, והם עפים טוב עם הרוח. אז מין דבר מוזר שנתקללה האדמה. מה מוצלח? הקוצים. מה שלא קוצים, מה שרציני, לא מוצלח, הוא עף פחות טוב עם הרוח, הוא נקלט פחות טוב, הוא צריך אדמה טובה. אז בשבילו יש גן השם כארץ מצרים. אז יש, הדלטה של הנילוס היא מתאימה והיא טובה, היא יכולה לגדל כל דבר. אבל שאר האדמות, במיוחד בארץ ישראל, הן לא יכולות לגדל שום דבר. אז מה אני עושה כשאני רוצה בכל זאת לגדל? אני הופך קרקע להיות כמו גן השם כארץ מצרים. אני עושה מה שחסר. אז אם זה סלעים, מה אני עושה? מסכל. מביא אדמה, מסכל, מביא אדמה. אם אין מים, אין נילוס, אז אני מביא מים. ואם הסבים גדלים שם, מה אני עושה? מנקש. אז אם כן, יש היבט על זה שהעבודה שלי בקרקע היא בעצם להביא את הקרקע למצב של קרקע שהיא תהיה טובה לגידול, שהיא תתאים לגידול. זאת מלאכת חורש. מלאכת חורש היא להביא את הקרקע למצב שהקרקע תהיה טובה לגידול. כי לפני שהאדמה נתקללה, גידלה את הכל בלי שאני אעשה איתה בלגנים, בלי שאני אחרוש אותה. אבל אחרי הקללה, ברגע שחרשתי את הקרקע והשקעתי אותה והבאתי אותה וסידרתי אותה, ואת כל הגבעות אני סידרתי וכל זה, אז יש קרקע טובה. זה טיפול בקרקע, זה חורש. זורע זה הלאה. עכשיו, גם כשאני זרעתי, הזרעים שאני זורע מפונקים, כי כמו שאמרתי, הזרעים שאני יכול לאכול הם מפונקים. אז מה אני צריך לעשות? להמשיך להשקות, אני צריך לנקש את העשבים וכן הלאה. וזה מחלוקת רבא ורב יוסף. האם מנקש ומשקה מים לזרעים הוא חורש, או שמנקש ומשקה מים לזרעים הוא זורע? זו שאלה איך אתה מסתכל על הדבר. האם אתה אומר שמנקש ומשקה מים לזרעים, אתה מתחזק את הקרקע, שהיא תהיה קרקע כמו הקרקע שלפני הכללה, שהיא יכולה לגדל דברים ואין בה קוצים ואין בה עשבים, והיא קרקע טובה, או שיש שני דברים, יש הכנת הקרקע לפני הזרעים, ויש מה שאתה עושה כדי שהזרעים יוכלו לצמוח. זה גם חרישה של עצים. מה? גם החרוש של עצים. שם יש חרישה בשדה של אילנות, של השקיה, סליחה, של השקיה באילנות. כן, אבל זה לא משנה. כלומר, אם היה נילוס, לא הייתי צריך להשקות כלום. הרי מה זה בית השלחים? בית השלחים זה אדמה עייפה, אדמה שהיא לא מסוגלת לגדל שום דבר. אם היה שם נהר עובר, לא הייתה שום בעיה.
אבל אין נהר, אז אני צריך להשקות. אז הנקודה היא שזה תיקון הקרקע. כלומר, אני כאילו אומר, עכשיו אני חי במין גן עדן כזה, כי אני יכול להשקות. למה אני אומר את הדבר הזה? מכיוון שיש לי ספק גדול אם לפתוח מערכת השקיה בתוך שדה קיים עם איסור דאורייתא. יש לי צנרת, שבת בשמיטה. בשבת או בשמיטה? בשמיטה, אבל גם אולי בשבת. זאת אומרת, הנקודה היא כך, למה? מכיוון ש... גם אם הקרקע הייתה נהדרת וכל זה, והיה מים שמשקים אותה, צריך לסדר, צריך לכוון את זה. אני לא רוצה שהמים יציפו את הקרקע, ואני לא רוצה שהקרקע תתייבש, והמים זמינים. זה מה שכתוב בתורה, והשקיטה ברגליך כגן הירק. אתה צריך לשאוב, אתה צריך להשקות, אתה צריך... מה קורה כשיש מערכת שעושה את זה לבד? אז מתי אני עשיתי את כל המלאכה? מתי האדם הפך את השדה לארץ מצרים? סידר את מערכת ההשקיה. כשהוא סידר את מערכת ההשקיה. אז יש מים שמגיע, אז לכן לסדר מערכת ההשקיה זה יהיה חורש. זה ודאי שתהיה מלאכת חורש. השאלה אם לפתוח את המים זה יהיה מלאכה בשבת. לפחות אני חושב לפי דברי רב יוסף שאומר שחייב משום חורש, אני לא חושב, ורבא סליחה שאומר שחייב משום חורש, אני לא בטוח שיהיה מלאכה דאורייתא. מי שמשקיע, שזה שלא צריך שדה בעל. הוא לא חייב. אז הוא לא חייב בשבת? לא. אבל לבנות מערכת השקיעה בשבת זה בשמיטה, זה יהיה בעייתי. לבנות מערכת השקיעה בשמיטה זה יעשור. אתה לא יכול בשנת שמיטה לבנות מערכת השקיעה, אתה לא עובד בשדה, אתה בונה מערכת השקיעה, זה איסור. זה אולי יהיה אסור דאורייתא. אם חרישה, זו שאלה אם חרישה אסורה מן התורה או לא. אבל אם חרישה אסורה מן התורה, אז יהיה אסור. כי אני לא רואה הבדל, אם זה מחובר למערכת מים, ומערכת המים פועלת, כן, יש משהו שמפעיל את מערכת המים באופן כללי, ואתה מחבר את זה, אתה בעצם נהיית וחזרת לגן עדן. ואם אתה אומר, רגע, המלאכה נעלמה, לא המלאכה, לא נעלמה, המלאכה היא להכין את כל זה. אבל כמו שאמרתי, זאת חשיבה שאני לא מגלה אותה אלא לצנועים. זאת אומרת, אני לא בטוח. ו... זה נכון גם לגבי תיקון של מערכת השקיה? יש לי איזה פיצוץ בצינור או משהו כזה? מה? פיצוץ של מערכת השקיה. נו. זה יהיה גם כן לפי החשיבה הזאת, כאילו. אני, יש לי חור בצינור, אני צריך לחתוך. לא, אני מבין, אני מבין, אני מבין מה שאתה אומר. זה לכאורה יהיה חורש, זה לא שונה. זה יהיה חורש או זורע. כל השאלה אם זה חורש, אם זה יש זורע, זורע זה רק שיש זרעים. אם אין זרעים זה לא זורע. אני אשקוד גדולים... לא שומע? גדולים הידרופונים, דברים שלא גדולים באדמה. או גדולים הידרופונים, כן. אז זה ודאי זורע כאילו? עוד פעם, תסביר את השאלה. שם אין אדמה, אין שם פוי, אז יש שאלה אם לכת זורע יכולה להתקיים בלי אדמה. זאת שאלה מאוד מעניינת, כי לכאורה אין לכת זורע אלא בקרקע, רק אבן נזר מביא שאלה מהרמב״ם, שכתוב שם שמי ששורה זרע פשטן, אז הוא חייב. אבל אבן נזר מסביר ששורה זה אני מנביט לצורך זריעה. ואני אמרתי שיש מלאכות שגם ההכנה למלאכה היא מלאכה דאורייתא, כמו שורה לפני כביסה. השורה בעצמו הוא לא הכביסה. למה שורה אסור? כי כדי שתוכל לכבס טוב אתה צריך לשרות. בסדר? אוקיי. עכשיו הוא אומר, בין למן דאמר משום זורע, חורש, חרישה וזריעה בשביעית משרי. כן, אני אומר, אם באמת חרישה אסורה, אז אסור בשביעית גם לתקן מערכת השקיה, וגם לשפץ אותה, זה לא משנה. זה לא גרוע מזה שכתוב שאם יש תל ואתה מיישר אותו,
אז אם זה בשדה, אתה חייב משום חורש. מתרץ על זה אביי בפשיטות, בשביעית בזמן הזה, שהמשנה נאמרה בזמן הזה, ורבי שאומר קרקע וכספים, ואין שם מילה אחת על כספים, על מה כל הגמרא מדברת? רק על קרקע, סימן ששמיטת כספים היא כינוי לשמיטה. ואם כן, למה מתרץ רבה שם את המשנה במועד קטן, אליבא דרבנן דווקא? הלא היה לו לומר שאפילו רבי לא סביר עליה, שבזמן הזה דרבנן רק שמיטת כספים ולא איסור עבודת הארץ. ובזה היה עולה לנו שהתירוץ, אבות עשר רחמנה, תולדות לא עשר רחמנה, יהיה אליבא דחולי אלמא וגם אליבא דרבי. זאת אומרת שמדוע מותר להשקות? כי משקה אומנם זה חורש, אבל זה תולדה. חורש ממש, האב של חורש זה חורש. המשקה הוא תולדה של חורש. ותולדות לא עשר רחמנה, יהיה אליבא דחולי אלמא גם אליבא דרבי. אלא ודאי פשוט הוא שאליבא דרבי, בן אביי בן רבא, כולם מודים ששביעית בזמן הזה לכל פרטיה היא דרבנן. בין בשמיטת כספים, בין באיסור עבודת הקרקע. מפני שרבי סובר שהשמיטה ויובל תלויים הם זה בזה מן התורה. עכשיו, מדוע הם תלויים זה בזה מן התורה? זאת שאלה מעניינת. זאת דעת רבי, והוא לומד את זה מגזרה שווה, שהיא נאמרה בשמיטת כספים. וזה דבר השמיטה שמות, אז זה כתוב בשמות כל בעל משה ידו, וזה דבר השמיטה בשתי שמיטות הכתוב מדבר, אחת שמיטת קרקע ואחת שמיטת כספים, וזה מה שמתאה פה. אבל הרעיון הוא שמדוע באמת בשתי שמיטות הכתוב מדבר, אחת תהיה יובל, וזה דבר השמיטה שמות כל בעל מעשה ידוע שקרה שמיטה להשם. אז אתה אומר, בשתי שמיטות הכתוב מדבר, אחת שמיטת קרקע, אחת שמיטת כספים. אז זה מה שאמרתי מקודם, שבאמת אף על פי שהם הפוכים שניהם עניין אחד. שהקניין של האדם הוא מצד התדמות לקדוש ברוך הוא שהוא קונה שמיים וארץ. אז מצד אחד יש הקניין מוחלט, מצד שני זה לא כולו לצורכך. הקדוש ברוך הוא לא קנה את העולם לצורכו, מצד שני הקניין הוא קניין מוחלט. ולפי מדי קיימלן, כסוגיה דגיטין, דתקנת דהילל בפרוסבול, שהיא הלכה פסוקה ולכולי על מעטיה, היא אליבא דרבי, כי אתם תרץ שם אביי, ועל זה מודה גם רבא, שהרי שניהם יחד עסוקים שם בקושיה השנייה, שמקשה הגמרא, מי קדמי דאורייתא לא משמת שביעית, ותקינו רבנן דשמה, ותרץ על זה רבא תירוץ אחר, הפקר בדין הפקר, דלא כאביי, שאמר משום דשב ואל תעשהו, על כל פנים הרי לכולי על מהלכה פסוקה כרבי, שכן מורה באמת הרצאת לשנה סוגיה של רוטש אביי בשביעית בזמן הזה ורבי, לא פליג רבא כלל. ומה שחלק רבא רק כך על תירוצו דשב ואל תעשהו, והוא אמר משום הפקר בדין הפקר, אולי זה רק על הקושייה השנייה. וכן נראה מתוך התחת הלשון, שגם רבא מסכים לדין דשביעית בזמן הזה דרבנן, מתוך שהוא מתרץ את הקושייה הנופלת על דעה זו. לדעתי יש חשיבות בסוגיה, ואני אקרא לכם, הרב קוק מניח שאנחנו יודעים את הסוגיה לפרטיה, אבל באמת נעשה את זה, שזה הקדוש ברוך הוא ברא מחשב, ונסתכל שם בגמרא. למדבב, גיטי. לא, מועד קטן זה פשוט. עכשיו, הרב קוק עוסק בזה הרבה, כי יש כאלה שטענו ששביעית בזמן הזה דאורייתא. זה טוען הבית יוסף, כך יוצא עולה מדברי הבית יוסף. אז זה... גם אלה שמוכרים אדמות, ליהודים מחוץ לארץ כדי להשמיט אותם, אז הם כותבים להם לקיים מצוות עשה, כמה מצוות עשה דאורייתא. ומי שהתחיל ברעיון הזה, סיפרתי לכם, אני חושב, זה היו חסידי בויאן,
שמכרו את הרצפה של בית המדרש, מטר מרצפת בית המדרש, לאנשים בחוץ לארץ שרוצים לקיים מצוות שמיטה. איך אפשר לקיים מצוות שמיטה ברצפת בית המדרש? אתה לא חורש ולא זורע ולא, כן, אתה מקיים כל מצוות שמיטה. כמעט כמו NFT. אבל תודה שזה רעיון. הנה. תנן הטעם, פרוסבול אינו משמט, זה אחד מן הדברים שהתקין הלל הזקן, יש לכם את זה? למדבר? שראה את העם שנמנעו מלהלוות זה את זה, ועברו על מה שכתוב בתורה, ישמר לך פני את דברים לבך בליעה, למד ותיקן פרוסבול, וכו'. ומי יקמיד דמידאורייתא את משמת שביעית, והתקין הלל דלא משמת, אמר רבי בשביעית הזה ורבי, אז ממש כמו שאומר רב קוק, אז מה התשובה ששביעית היא לא דאורייתא? אתה אמרת מי יקמידי שיש שביעית מדאורייתא ובא הלל ותיקן שלא תשמט שביעית, אז מה התשובה? לא נכון, שביעית לא דאורייתא. ורבי דתניא, רבי אומר וזה דבר השמיטה שמרות, הוא יכול להשתקע אותו, אתה משמט קרקע, אתה משמט צפים, בזמן שאי אתה משמט קרקע, אתה משמט כספים. והתקימו רבנן דשמט זכר לשביעית, ראה הלל שנמנוע מי להלוות זה את זה, אמר והתקין פרוסבול. ומי כמידי דמידאורייתא לא משמט שביעית, והתקינו רבנן דשמט. עכשיו יש פה שאלה הפוכה. על מה מדובר פה? מה השאלה הזאת? איזה מין שאלה? זה נשמט כמו השאלה הכי הזויה שיש. מי כמידי שמדאורייתא מותר לטלטל מוקצה ויבואו רבנן ויגידו שלא תטלטל מוקצה. זה הזוי. אז לכן רש"י מפרש שמדובר פה על חוב. מכיוון שאם אני לא מקבל את החוב שלי בחזרה, זה גזל. לווה שלא משלם הוא לווה רשע ולא משלם. אז איך תקנו חכמים? ששביעית לא... איך תקנו חכמים בזמן הזה, לפני פרוסבול, ששביעית תשמט, אז עונה הגמרא שני תירוצים. אמר רביי שב אל תעשהו, רבא אמר הפקר בידין. זאת אומרת, אם זה הפקר בידין, אז הפירוש שרבנן הפקירו את ממונו של המלווה, אם זה שב אל תעשה, זה אחד הדברים הכי מרגיזים שיש, אבל זה מה שכתוב. שלווה, שלא מחזיר, זה שב אל תעשה. למה זה מרגיז? כי מה כולם תופסים? שזה הכסף שלי. אתה מחזיק כסף שלי ואתה לא מחזיר אותו. מה זה שב אל תעשה? זה קום ועשה של גזל. אמנם אתה לא עושה את זה במעשה, אבל אתה גזלן. מפה אנחנו רואים, וזה דיברנו כבר, שההלוואה היא ממונו של הלווה לגמרי, רק שהלווה מחויב להחזיר. כלומר, אני כל הזמן אומר את זה, שההלוואה היא בעצם הרעיון שהממון שלי יכול מישהו אחר להשתמש. זה לא אומר שזה רק שלי. מה שאין כן בכל החוקים בעולם, תשאלו כל אדם שעוסק בראיית חשבון, בנהלת חשבונות, ברור לחלוטין שכאשר הלוויתי, זה הכסף שלי, שאני מאפשר לך להשתמש. אז תקנו, כשרבנן תקנו שזה משמט, זה לא תקנה ב... תקנה על מצווה, ולא על ה... עוד פעם? אם כסף שייך לא יביא, אז מה זה אומר שרבנן תקנו שזה משמט? שלא צריך להחזיר, נכון. לא העבירו בעלות, זה היה שלו כל הזמן. הוא לא צריך לשנות, זה היה שלו כל הזמן, והוא לא צריך לשנות את הבעלות ולתת זה למלווה. נכון. זאת אומרת שבעצם כשהלווה מלווה למלווה כסף... לא, בדרך כלל פה הנשמות זה להעביר... משהו עובר סטטוס, פה אין, הכסף לא עובר סטטוס, הכסף כל הזמן שייך ללווה. לא הבנתי. הכסף כל הזמן שייך ללווה עד שהוא מחזיר אותו. אבל אני תקנו שהוא לא צריך. נכון, זה שב על טייס. כן. אז אני אמרתי, מה פתאום, למה שהכסף שייך ללווה? הוא שייך למלווה. אז באיזשהו מקום הוא שייך למלווה, מדוע הוא שייך למלווה? כי זה שלו. התשובה זה לא נכון. כאשר אתה, המעמד שלך בכסף שאתה אחראי, נתת, הלוות את הכסף, מימשת את האחריות שלך. זה באיזה מובן אתה שומט.
מה? באיזה מובן אתה שומט? אתה לא שומט שום דבר. זה פשוט הכל עובר, המוקד הוא עכשיו הלווה. הלווה פשוט לא חייב להחזיר. אבל הבן אדם... הלווה לא חייב להחזיר, אבל יש לך זכויות. יש לך זכויות ללכת לבית דין ולתבוע שהלווה יחזיר את הכסף. או שאתה יכול, אז כתוב לא תהיה לו כנושה וכל זה, ובאמת זה הכל כתוב סביב מצוות השמטת כספים. אבל הדבר הוא נכון. יש לך זכות ללכת לבית דין ולתבוע אותו, אז לא, אתה צריך לשמט, אתה צריך לעזוב, אתה צריך לשכוח. השבר אל תעשה זה על הגזל, לא על השמיטה. לא, חכמים יכולים... לא, לא, השאלה היא שאלה טובה. השאלה היא כתוב שמט זה תעזוב. נכון. מה תעזוב? הרי זה הכסף הלווה בכל מיני. המלווה הוא זה שעוזב. כן. המלווה לא, אבל אם אתה אומר שהכסף הוא של הלווה, כמו שאני טוען, כן. אז מה זה שמות? בכלל. כן. אתה כאילו שמט את הזכות? אתה משמט את הזכות, אתה עוזב, אתה, מקודם היו לך ציפיות שתקבל אותו בחזרה, עכשיו תיפטר ותיפרד מהציפיות. וזה מה שכתוב כאן, שב אל תעשה, הלווה הזה יושב ומבטל, ואינו עושה המצווה לפרוע את חובו, ולא עקר לבידיים, וכי אגב נמותר לעקור דבר מן התורה, כגון שופר ולולה ודומיהם, ביבמות באישה רבה, ולא עקירה בידיים. הרי שמבדיל את זה, הוא אינו עושה המצווה לפרוע את חובו. נכון. הוא לא אומר... זה ממש כמו רבה, שפריעת בעל חוב מצווה. זה הכל לגבי תומים, ויאת מילה בני מצווה נינו. ממש מעניין. ורבה אמר לעולם, בן לרבנן דפליגי הרבי, ואמר שביעית להשמטת מלווה בזמן הזה דאורייתא, ותקין הלל דלא נשמט, בן לרבי דאמר לאו דאורייתא, ואמרו רבנן תשמט, לא תיקשש, דבר שבממון והפקר בדין הפקר. אז מה אומר רב קוק? בסדר, יופי, אבל מה האמת? כרבי. כי הרי, כי זה, הגמרא כאילו בהתחלה, כאשר היא אמרה את הדבר שהיא אומרת, שזה דרבנן ורבי היא, אמר אביי בשביעית בזמן הזה, אז אולי באמת כן, אז הרב קוק כן מחדש פה חידוש חשוב, כי בלי הרב קוק אפשר להגיד שמה שרשי כותב, אתם רואים פה אמר אביי, זה רבי היא. ואז הגמרא שואלת, איך זה יכול להיות רבי? יש לי קושיה על רבי. איך יכול להיות שרבנן אומרים שישמט כספים כאשר הוא חייב להחזיר את הכסף? אומר אביי, זה שב ואל תעשה. כשרבא מדבר, רבא מדבר אחורה, מן ההתחלה. הוא יכל לדבר אחורה. מה? היה אפשר להבין. כך רש"י כותב, לעולם. בין לרבנן דפליגי הרבי, ואמרי שביעית בזמן הזה דאורייתא. בין אם לא... למה רש"י אומר את זה? מה נזכר כך שאומר? למה הוא לא יכול להגיד בין הרבן ובין... מכיוון שהוא הולך אחורה, רש"י רוצה להסביר את מבנה הסוגיה. אביי אמר, זה כרבי. בא רבא וחולק על אביי הראשון, לא אביי השני. אבל לפי רש"י שהוא לא ממש חולק, הוא יכל להגיד רק לרבנן, כאילו. למה רש"י מסביר בין לרבנן ובין לרבי? הוא יכל להגיד... כי הוא אומר שהוא חולק על הכל. ואפשר להגיד, אפילו אם תגיד שביעית דאורייתא, אז... אז זאת אומרת, מה שאמר אביי, ששביעית בזמן הזה... רגע, לאט לאט. איך אני יודע שלהלכה... אני עכשיו רוצה לדבר במה שהרב קוק רוצה. איך הוא יודע ששביעית בזמן הזה דרבנן? כי הרי כולם יודעים שיש פרוסבול. והגמרא אמרה, איך יכול להיות שיש פרוסבול? אז מה ענתה הגמרא? ששביעית היא דרבנן. זהו, זה כל מה שמעניין את הרב קוק. זאת אומרת, הרי זה הלכה פסוקה שעושים פרוסבול, אין בזה שום ספק בעולם שיש פרוסבול. הגמרא אמרה שאי אפשר לעשות פרוסבול, אלא אם כן, סימן. לא, רבא אומר לא כך, שהפקר בדין הפקר. אז אם כן נפל הכל, אז זה מה שהרב קוק מדבר. זה מה שהטריד אותו, אז נפל כל הרעיון. אני לא הבנתי כל כך טוב את מה שאתה שאלת לגבי הערכות ברש"י. פשוט היה נראה לי שהפשט כמו הרב קוק. מה? פשוט היה נראה לי שהפשט כמו הרב קוק, אני לא הבנתי את רש"י. עכשיו אני מבין את רש"י, רש"י לא רוצה לפרש כמו הרב קוק. עכשיו אתה מבין את הבעיה? הפשט כמו הרב קוק זה נכון, אבל נראה שרש"י ניסה
רש"י ניסה לא ל... כי הסברה של הפקר בית נפקר היא סברה מספיק טובה בשביל שתי הקושיות. באמת סברה טובה, היא יוכל לתאר את גם הקושיה הראשונה, למה לא? עוד פעם. הפקר בית נפקר, סברה טובה גם בשביל הקושיה השנייה של הגמרא, אבל סברה טובה גם בשביל הקושיה הראשונה של הגמרא. אז רש"י כתב לא כך, רש"י כתב, שוב פעם, רש"י כתב שרבה זה מחלוקת אביי ורבה, רבה חולק על הכל, זהו. אז אם כן יוצא שאין לי שום הוכחה ששביעית בזמן הזה, נכון, צודק שרש"י יכול היה לפרש שדברי רבה חלים רק על דברי אביי האחרונים. כמו שהרב קוק מפרש. נכון, כמו שהרב קוק רצה, אבל רש"י אומר לא כך. הדבר הזה מדהים, ככה הצעת הסוגיה, ככה הצעת הסוגיה, ויש רש"י שחושב אל תדאג, ממש היא תופעת פה באיכות גדולה רש"י הנה, המדגים לא מדבר המדגים הנה, פה, כבר פה סעיף ב' בפורש, כן אז הוא מדבר על כוונת רבי. ברור שאליבא דרבי, כולם מודים ששבת, ששביעית בזמן הזה דרבנן, זה נכון. אין ספק, גם רש"י לא חולק על זה. כי רש"י כותב בין אם תגיד דרבנן, בין אם תגיד כרבי. אבל על רבי אין מחלוקת. זאת אומרת שאביי לא בא להגיד שרבי לא סובר כמו... רבא לא בא להגיד שאביי טעה בדעת רבי. אלא מה הוא בא להגיד? שגם עוד המסדר. נכון. זה לפי רש"י, לא לפי רבו. רגע, רגע. כן. אני מחכה שזה יופיע לי. כן. ולכו לעל מעטי הילי בדרבי, כי נמטרד שם הבאי. עכשיו הוא אומר, ועל זה מודה גם רבה, שרי שניהם יחד. עסוקים בתירוץ בקושייה השנייה, זה לא כרש"י. זה נכון, זה לא כרש"י. לפי רש"י רבא לא עסוק בקושייה השנייה, רבא עסוק בקושייה הראשונה. אז הוא אומר, על כל פנים, לא לכולי על מלאכה פסוקה כרבי. זאת, שכן מורה באמת הרצאת לשון הסוגיה של תירוצו של אביי בשביעית בזמן הזה ורבי, לא פליג רבא כלל. ומה שחילק רב, חלק רב אחר כך, משום הפקר בית, זה לקושייה השנייה. וכך נראה מתוך התחת הלשון. זה לא כרש"י. ממש לא כרש"י, זהו. אם כן, משתי הסוגיות האלה ביחד, אנו מוצאים שלך פסוקה יקרה. טוב. וכן שיטת התוספות, גם בסוגיה בגיטין, בדיבור המתחיל מי כמידי, שכתבו שם דהשתא לא באי רבה לשינוי האח קושיה דהפקר בני נפקר. אז תוספות באמת אומר כך. תוספות אומר שרבה לא בא לתרץ את הקושיה הראשונה, איך יכול להיות שהילל תיקן פרוסבול נגד התורה, משום דקש ילי שלא היה לו להילל לעקור שביעית שהיא מדאורייתא. אף על גב דדרשינן בספרי, ואשר יהיה לך את אחיך תשמט ידיך, ולא שלחיך בידיך, מכאן אמרו המלווה על המשכון המוסר שטרותיו לבדין אין משמיטים, מכל מקום לא היה לעשות תקנה ללמד לעשות כן, שביטל בכך השמטת כספים מן התורה. פה אני רוצה לעצור וללמוד את העניין הזה שוב פעם במסכת גיטין. מכיוון שפה הולך דבר מעניין שהרב מדבר עליו, הרב קוק מדבר עליו בדרך העברה באלמה, וזה באמת לא פשוט.
אז תסתכלו בגיטין. נו, נו, נו. אוקיי. ממש מחקר הרב קור, כאילו... מה? הוא מחקר במובן הזה שהוא מטפל קודם כל ברובד הפשט הסוגיה, אחר כך הוא יעבור לטפל איך הראשונים הסבירו את הסוגיה, הוא לא מתחיל מכאילו, איך רש"י הסביר את הסוגיה? הוא מתן להם מרש. כן, גם כאילו, כל הפרק הזה, זה כאילו גמרא בלי ראשונים, כאילו, גמרא ירושלמי. איפה זה בתוספות? מי קמידי? מי קמידי דמדאורייתא? משמט שביעית ותיקן הלל שלא תשמע. זה לא התוספות האחרון בעמוד, זה אחד לפניו. השתא לא באי רבא לשינוי האח קושיא דהפקר בדין הפקר. למה לא? אז באמת התוספות חולק על רש"י באופן מהותי במבנה של הסוגיה, כי לפי רש"י באמת נתנו לאביי לדבר עד הסוף, הקשו עליו קושייה, ואז בא רבא ומדבר מההתחלה. והתוספות לא אומר את זה. התוספות אומר שיש פה שתי קושיות. לפי רש"י אין פה שתי קושיות. יש פה קושייה אחת, אביי מתרץ תירוץ ועל זה יש קושייה, ורבא אומר, תפסיק, אני חוזר להתחלה, מתרץ את הקושייה הראשונה. והקושייה השנייה לא קשה כלום ממילא. מכיוון שאם אני אומר, הפקר בדין הפקר, לא אכפת לי אם זה דאורייתא או דרבנן. אבל התוספות אומר, לא, במבנה, אז התוספות, הנה, פה יש בעיה, אם אני רוצה להוציא גמרא מקוטעת, או עם סימני פיסוק. זה ממש בעיה, איך אני קורא את הגמרא? האם אני קורא את הגמרא שיש קושייה, ואז יש... דיבור שלם, קטע אחד, שהוא התירוץ של אביי, והתירוץ של רבא חוזר אל הקושייה הראשונה, או כמו שהתוספות אומר, יש קושייה ראשונה, גמרה עם דברי אביי, שזה כרבי, זה מה שרב קוק אוהב, ואחרי זה יש שאלה אחרת, שעל זה מדברים אביי ורבא. נכון? אז זה מה שתוספות כותב. השתא לא באי רבא לשינוי האח קושייה דהפקר בדין הפקר, כדי משני בתרחי, משום דקשיא, אלא שלא היה לו להלל לעקור שביעית, שהיא דאורייתא. ואף על גב תדרשן בספרי וכולי, מכל מקום לא היה לו לעשות תקנה, ללמד לעשות כן, שביטל בכך השמטת כספים שצוותה תורה. אז מה אומר התוס? מבחינת למדנות, לא צריך את התירוץ שהפקר בדין הפקר בצד הקושייה הראשונה. הוא חולק על רש"י לחלוטין. רש"י אמר שהפקר בדין הפקר פותר את הבעיה, איך הלל עשה את זה. תוספות אומר, הלל לא עשה שום דבר. הרי מוסר שטרותיו לבדין לא משמט מן התורה. אז אין שאלה בכלל איך הלל עשה את זה. הלל עשה את זה כי הוא אמר שכל אחד מוסר שטרותיו לבדין. אלא לא, אסור היה לתקן את הפיקציה המשפטית הזאת, מכיוון שאתה עובר על דבר תורה. אז מה זה עוזר אם אתה אומר הפקר בדין הפקר, אתה עובר על דבר תורה. אז לכן צריך לתרץ ששביעית בזמן הזה דרבנן בכל מקרה. זה הדבר שאומר תוספות. כלומר, התירוץ של הפקר בדין הפקר לא יתרץ כלום על השאלה מי יקמיד את דמדאורייתא והתקין הלל שלא תשמט. כי מה תוכן השאלה? האתיקה של מדאורייתא היא לשמט, ומה עושה הלל? משתמש במכשיר משפטי ואומר שלא תשמט, זה נגד כוונת התורה. זה מוזר בלשון של מי יקמיד. כי זה משום שהגמרא שואלת על... האם יש מקרה שבו יכול להיות שבדאורייתא ישמט והלל... זה לא מי קמיד, זה כאילו מי יקע הצדקה. כן. לא ש... נכון, אז מה שאומר תוספות, אין הצדקה לזה. התורה רוצה שכן ישמט, ומה אתה אומר? שלא תשמט, זה לא בסדר. הפשט של השאלה בגמרא הוא נשמע קצת אחרת. מי קמיד זה פחות נשמע כמו שאלה על... לא, תקרא את לשון הגמרא. מי קמידי? דמדאורייתא משמטא שביעית, לא אם יש מקרה אחר, אלא אם יש... מי קמידי זה לא מקרה אחר, מי קמידי אם יש הצדקה. דמדאורייתא משמטא שביעית, מי דה הכוונה? וכי אתה יכול לטעון איזה טענה, האם יש לך איזושהי טענה
שמדאורייתא תשמש שביעית, ובהלל ואומר שלא תשמש. אז אומר התוספות, אז זה לא הבעיה אם יש לך כוח לעשות את זה או לא. עם כל הכוח שבעולם, איך אתה, איך, זה מה שדיברנו מקודם. חכמים יכולים לתקן הכל, אבל לא להרוס את התורה. יש מחלוקת מה זה פרוזבול, אבל יש יותר מזה. יש מחלוקת מהותית בעניין של מצוות שמיטה. זאת אומרת, הרי כתוב, הלל היה לו נימוק. האם בזה הלל החזיר, אז עשה לכוונת התורה? כי הוא אומר, בטח כוונת התורה איננה שאני לא אלווה. מה כוונת התורה? שאני אלווה ואשמט. אם זה לא הולך, אז מה הרע במיעוטו? שאני אלווה ואקבל את הכסף בחזרה. זאת אומרת, אין דבר כזה. זה מאוד מעניין. זאת אומרת, אין דבר כזה. מה פירוש הרע במיעוטו? מי אתה בכלל? מה פירוש? הטבע האנושי השתנה? התורה אמרה שחייבים להלוות, חייב שמיטה. מי שלא מלווה הוא עבריין, הקדוש ברוך הוא יטפל בו. אתה לא יכול לבוא ולומר, אני יודע יותר טוב מהתורה. אני פסיכולוג יותר טוב מן התורה. זה מה שאתה משומר את עוס. ולפי רשי? מה? ולפי רשי? לפי רשי כן. לפי רשי השאלה של הגמרא זה כוח. איך יש לך כוח לעשות את זה? ואני אומר איך שיש לך כוח לעשות את זה. אבל יש פה באמת מחלוקת עקרונית גדולה. הרב קוק לוקח את דברי התוספות לא כי הוא מעדיף אותם, אלא כי זה עוזר לו להסביר ששביעית בזמן הזה דרבנן. מה שלפי רש"י זה לא נסתר, רק אין הכרח שהלכה כרבי. אבל אנחנו נדבר, אני צריך לדבר על הרעיון הזה שיש בשביעית דבר שהוא דאורייתא ואתה לא יכול לעקוף אותו. זה גם הרב קוק יודע שאם שביעית דאורייתא אתה לא יכול למכור את השדה, זה רק ששביעית דרבנן. התורה רצתה שיהיה שביעית, אתה לא יכול לעשות שלא תהיה. אבל אני עדיין אני רוצה שאנחנו עוד נדבר, ואם זה דרבנן אז מה פירוש? אז דרבנן אומר הלל, כאן אני יכול לומר שלא תהיה שביעית, ששביעית לא תשמט. מדוע? כי הרעיון של רבנן ששביעית תשמט עושה חיסרון של מצווה דאורייתא שהיא יותר יסודית. הלווה. וזה המצווה להלוות. גם זה פשט הלשון של המשנה, שאומר, הוא ראה שהעם נמנעו מלהלוות. ברור, ברור. מה שכתוב בתורה. ברור. הוא בא להציל את המלווים, לא את הלווים. לא, אז הוא בא להציל את התורה. זה לפי תוספות. לפי תוספות. לפי רש"י, איך זה דרבנן פותר את זה? כי זה... כי זה דרבנן, זה הכוח. אז הבדל עצום. בסדר, זהו זה עד כאן.